אז החל מהיום, למעשה כבר מאתמול בלילה, חסימות נרחבות של רכבת ישראל בצפון הארץ. אנחנו מדברים על השבתה של למעשה של כל הרכבות, תנועת הרכבות מחיפה, מרכז השמונה, זו התחנה האחרונה בה הנוסעים יכולים לעלות, ועד למעשה זו התחנה האחרונה, ככה שהערים נהריה, עכו, קריית חיים, כרמיאל, אחיהוד, למעשה מנותקות מרכבת ישראל. רכבת ישראל הודיעה שהיא תשים שירות של חברת היסעים, ככה הודיעו משרד התחבורה לתגבר את העניין הזה. העבודות, הסיבה לחסימה מגיעה בשל עבודות לתחזוק, כך נאמר בהודעה של רכבת ישראל, לתחזוק ולשל שיפור מסילות הרכבת והתחנות השונות. ואם אנחנו כבר עוסקים שי בעניין של רכבת ישראל, אז הודעה נוספת מעניינת שמציעה רכבת ישראל, בו למעשה היא אומרת שהיא מחפשת סטארט-אפים ישראלים ויזמים כאלה שיכולים למעשה לעזור בהנגשת רעיונות שונים, החל מתחום לעזור ללקויי ראייה, לחרשים, ועוד שלל של פתרונות בתחום הסייבר, ובשלל התחומים איתם נאלצת רכבת ישראל להתמודד. התחום כמובן הוא ליזמים ישראלים שיפעלו בעניין. צריך לומר כבר דבר כזה נעשה בעבר, אנחנו מדברים על חברת זורנט שלמעשה ממציאה פיתוח ישראלי, אנחנו נדגיש את המילה ישראלי כי החברות שנדרשות לספק את השירות אלו רק חברות ישראליות. אז היא מוציאה פתרון לעבור בעיה של בעלי חיים שנכנסים לתוך שטח המסילה, נפגעים וכמובן עלולים לגרום לאסון כלשהו. זה העדכון שמוציאה רכבת ישראל. אנחנו נשוב ונאמר כרגע תחנות מצפון הארץ, מחיפה, מרכז השמונה ועד, למעשה זו התחנה האחרונה, כל הצפון, כפי שאמרנו, הערים האלה אין להם שירות רכבות מהיום ועד למוצאי שבת, 14 בחודש, אנחנו בהחלט נמשיך ונעדכן בעניין הזה. עד לכאן בעדכון, בחזרה אליכם.